שלום, אנחנו כאן בעוד תוכנית של מושג השכל. אנחנו נמצאים במתחם ה-D-City, מתחם העיצוב של ישראל, ותראו כמה אור יש כאן. אנחנו בעזרת השם הולכים גם להמשיך עלינו עוד הרבה אור על ידי המצוות, שזה הנושא של התוכנית היום. באמת, למה אנחנו צריכים את המצוות? מה, אני לא יודע לבחור לבד מה טוב בשביל עצמי? הרי אני בוחר את החיים שלי, לא? יש כוח שמניע אותי אחרת? לא יודע. ואם כן, מי אומר שהוא בוחר נכון בשבילי? למה אני צריך להיות בקיבוע הזה? האם זה דבר שהוא טוב בשבילי? ואם כן, איך אני עושה אותו נכונה? על כל הדברים האלה יענה לנו הרב גלעד, שם ישמרו ויחיו. מי כמוהו יוכל לתת לנו סם חיים בנקודה המדהימה הזאת. מושג השכל, מצוות, מתחילים. שלום עליך, כבוד הרב. שלום וברכה, דון. אבל רק לראות אותך זה מצווה. תודה, תודה. גם אתה מאוד מהיר היום. וזה גם הנושא של התוכנית. נכון. מצוות. ממש. כבוד הרב, למה צריך מצוות? יש לי ברוך השם פסיפס מאוד מאוד רחב של חברים. הרבה חילונים, דתיים, מסורתיים, יהודים, ברוך השם. כולם יהודים, לב, שאין דברים כמו. יש לי חברים שלכאורה לא שומרים תורה ומצוות, שבת וקשרות וכו'. ואנשים מדהימים, מדהימים, אני מתקנה במידות שלהם. וואו. באמת, מדהימים. יש לי חבר אחד, קוראים לו עידו שיר, אני אוהב אותו מאוד מאוד מאוד. מדהים, אני מתקנה במידות שלו. ולעומת זאת, יש למשל אנשים מסוימים שמשתמשים במצוות ויכולים להפוך את זה למשהו שרק ייתן את הסם מוות שבתורה. וואו. וזאת התורה אשר סם משה, זכה נעשית לו סם חיים. לא זכה? שם המוות. שלא נדע. אז אוי ואבוי, אז כביכול למה אני צריך מצוות? אם אני לא עושה את זה נכון בפרקטיקה, אני יכול... אוי ואבוי, להחתיא אפילו אחרים. תן לי להיות בן אדם טוב, עזוב אותי. באת קרבי היום, אני רואה. באתי אמיתי היום. טוב מאוד. שאלת את שאלת השאלות, אני חושב. ובפרט, זה מתאים לכל מי שבאמת איתנו, אם הוא שומר מצוות או לא שומר מצוות. אני אתן לך חידוש. אני מכיר הרבה לא יהודים, אנשים מקסימים. אז אני בתור יהודי טוב מהם, בתור יהודי שומר תורה ומצוות אני טוב ממישהו, זה בכלל לא הסוגיה. אולי צריך להבין מה זה המצוות. אם נבין מה זה המצוות, נבין המון המון דברים. אני רוצה לשמח אותך. אתה כבר משמח אותך. אתה יודע שאני, ברוך השם, עברתי דרך בחיים. לא נולדתי, לא עם פאות וזקן. מקווה שאף תינוק לא נולד עם זקן, זה מלחיץ, אבל... עברתי דרך של... עשיו נולד עם זקן. נכון, נכון. הוא היה ג'ינג'י, אז אל תסבך אותי. חיפשתי בחיים שלי, אחרי באמת, הצבא, היה סיפור אישי, הרבה אנשים מכירים, ובאמת, אחרי הרבה חקירות של דתות גם, והשקפות עולם, פגשתי את היהדות, שאף פעם לא ידעתי שחיפשתי אותה. ומצאתי אוצר, פשוט אוצר, והתאהבתי. פשוט כך. אבל אז הגיע הקטע של המצוות. חקרתי, בדקתי, הבנתי שיש בורא לעולם, זה כבר היה לי ברור. ופתאום כל מיני מצוות שלפעמים, מה כל העניינים האלה? מה הסיפור פה בדיוק? ואז קיבלתי מתנה. מאדם שהיה איתי במסע של אחרי הצבא, שלח לי ספר באנגלית, שבעברית נקרא דרך השם לרמח"ל. וואו. ולמה וואו. אני אומר שמח? אני יודע שאתה מאוהב ברמח"ל הקדוש. וואו, גם בספר הזה. ובספר הזה. ובספר הזה הרמח"ל, אדוננו רבי משה חיים לוצאטו, מסביר בכלל מה זאת הבריאה הזאת. מה זאת הנשמה, מה זה הגוף, מה זה המצוות, מה זה יהודי, מה זה לא יהודי, הכל. זה ספר מומלץ לכל מי שרוצה להכיר מה זאת הבריאה הזאת, מה עושים פה. מהמם. קיבלתי אותו באנגלית אפילו, תרגום מלשון הקודש. וזה פתח לי עולם ומלואו. אני חושב שזו הייתה המתנה שלי להיכנס נכון לעולם של היהדות ושל התורה, ושאני מסוגל להגיד לך, כן, יש אנשים טובים מכל הגוונים. זה לא שולל. רק מה זה מצוות? הרמח"ל מסביר ככה. האדם הוא יצור כמעט בלתי אפשרי. הוא שילוב של חומר, הכי חומר שיש, הכי גס שיש, ורוח, רוחניות הכי מזוקקת, הכי צחה שיש, וזה מחובר ביחד. וואו, חלק מהשם, חלק מהאדמה, מהבהמה, כאילו. ממש. וואו. מהבוץ. איך זה הולך ביחד? עם זה אתה צריך להתנהל.
זה ייצור נורא מוזר. הוא גם נמצא בעולם מאוד מוזר. עולם שכולו צועק גשמיות. עולם הזה, יסוד אפר, יסוד חומר. מצד שני, זה העולם שבורא עולם אומר לנו, פה, בוא נראה אתכם ברוחניות. שים אותי אז בגן עדן עם מלאכים, עם כינורות, לא? אתן משהו רוחני. בעולם הזה החומרי. אבל זה בדיוק העניין. אומר הרמח"ל, החיבור הבלתי אפשרי הזה, זאת הברכה הגדולה. כי ההתנגשות הזאת מאפשרת לבן אדם לגלות את עצמו ולהתחבר אל שורשו. להסיר מעצמו את החלק שלא צריך להתלוות איתו אחרי זה לעולם באמת רוחני ונצחי, ולפתח ולהאיר את החלק הרוחני הנצחי. ואיפה העולם לעשות את זה? דווקא פה, זה הזירה של ההתגוששות בין החומר לרוח. ושם השאלה מי מנצח. זה לא עניין של אני בן אדם טוב או לא טוב, שאנשים נפלאים. הנקודה היא האם אני עכשיו עוסק בתכלית שלי. וזו שאלה לכל אדם לעצמו. זה לא ענייני לבוא לעשות נונונו לאף אחד אחר. זה אני כלפי עצמי. האם אני חי בעולם הזה כבסך הכל לחטוף את כל מה שיש פה, לבלוע את העולם וזה מבחינתי מספק אותי? או שאני מבין שיש הרבה הרבה יותר, ושאני יכול להיות הרבה הרבה יותר. ואם אני מבין את זה, המצוות נותנות לי את האפשרות להבדיל את עצמי מהרע, מהחומר, מהנמוך, ולחבר אותי עם הגבוה המרומם האלוקי. וזה בדיוק העניין, מצוות לא תעשה, מצוות עשה. יש פה עולם ומלואו של מערכת שבורא עולם נתן לי כלים, סט כלים, להצמיח את עצמי מתוך האפר, מתוך החומר. אוי, זה יפה. זה מה שזה. באדם שנולד לתוך תורה ומצוות, לפעמים זה משהו טכני. טק, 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 מניח תפילין, כמו לצחצח שיניים, זה משהו טכני. זה לא היהדות. עבודת אנשים מלומדה. ממש. זה הדבר הכי גרוע שיש. אפילו זה יותר גרוע לפעמים ממישהו שבכלל לא עושה כלום, כי בסדר, הוא לא יודע, הוא לא מכיר, הוא משתדל להיות טוב. אחד אחר שעושה ועושה, בלי חיבור, בלי חשק, טכנית, רק לגמור עם זה. בקרירות. בקרירות ולפעמים באדישות, שזה עוד יותר גרוע. התורה ומצוות, אומר לנו הרמח"ל, הוא אומר לאדם יש רמח איברים, שסה גידים, זה יוצא תרי"ג. כנגד התרי"ג מצוות, ככה יש תרי"ג איברים גשמיים באדם, ותרי"ג איברים רוחניים באדם. המצוות נותנות לאדם לפתח את הכוח הפיזי להתנגד לרע, ואת הכוח הרוחני לעלות ולשאוף למעלה. כשאתה קולט שזה ככה, אתה אומר, וואו, יש פה משהו עמוק? עשיתי סתם את הטכניקה הזה, טק, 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 טק. אמר פעם איזה רב, אומר, אל תקרא למצוות חוקים. חוקים זה עושה קונוטציה, משטרה, בית משפט. תקרא לזה שבילים. אוי. להתחבר לבורא. זה הכי הרמח"ל גם. בדיוק. זה כמו שאדם צריך לומר בכל יום, בשבילי נברא העולם. וואי, יפה. מה זה בשבילי? מאוד. בשביל שלי. מבחינתי כל מה שמתנהל מסביב, זה לא קשור לשביל שלי, או שזה עזרים לשביל שלי, אבל רק בשביל שלי מתנהל העולם. בדיוק. לכן אדם שהוא מסיים את התפקיד שלו כאן בעולם, בעזרת השם אחרי 120, ועולה לעולם הבא, הוא מקבל את העולם הבא שלו בנפרד, לא ביחד עם אשתו, עם הילדים שלו. רק בשבילו, בשביל שלו. מדהים. עוד נקודה אחת מהספר דרך השם, ככה הערת לי את הנשמה. נפתח לך. יש לנו עכשיו שתי עבודות לעשות. אדם הראשון, בחטא של עץ הדעת, הוא נברא חסר. גם אדם הראשון, לפני החטא, נברא חסר. איפה הייתה צריכה להיות ההשלמה שלו? בעץ הדעת, לא לאכול מן העץ. ואז באמת היינו מגיעים לשלמות, אבל השלמות המושלמת, השלמות של הכי כסדר בעולם, כאילו, של חיבור עם המציאות בצורה שהיא לא משתמעת לשתי פנים. ולאחר שהאדם הראשון חטא מעץ הדעת, קודם כל הוא ירד בגודל שלו, בגוף שלו, היה רשום שהכיבו היה מכה גלגל חמה, דברים שקשה לתפוס. אפשר לתפוס. אי אפשר לתפוס. ירד גם בגודל שלו, וגם בחומר של הגוף שלו, הוא הפך להיות הרבה יותר אב וגס. ולעתיד לבוא בעזרת השם בעולם הבא, לאחר תחיית המתים, אז נקבל גוף הרבה יותר דק. זיכוך. אז יש לנו שתי עבודות. אחד, אפילו שלוש, להשלים את עצמנו קודם כל, להגיע למדרגת אדם אחרי החטא. לאחר שאנחנו מגיעים למדרגת אדם אחרי החטא, לתקן את זה, ואחרי זה להגיע למדרגת אדם לפני החטא, ואז לעמוד בניסיון, ואז השלמנו את עצמנו. להשלמות.
ומי שלדעתי הגיע לדבר הזה הכי חזק זה יוסף. אוהו. מלך הלא תעשה. המושל. הוא בעצם לימד אותנו איך להתמודד בכלא. שהרבה פעמים העולם הזה נראה כמו ארץ הזדמנויות בלתי מוגבלות, אבל הרבה פעמים זה משמש ככלא לנשמה. וואו. כי מרוב שאנחנו אחוזים בכל היופי המסביב, אנחנו שוכחים את העיקר. הרב, עלה לי משהו מוביל. כן. רוב, נכון, רוב, שיש כל כך הרבה, רוב זה אותיות בור. וואו, יפה. לפעמים השפע דווקא מפיל אותם. זה הבור. וואו. ומה שאמרת, שהמשימה שלנו זה להשלים את עצמנו, אמרו פעם צדיקים משהו מאוד יפה. שכשבורא עולם ברא את האדם, הוא אמר דבר נורא מוזר. נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. אז יש מדרש, הוא נמלח במלאכים, אבל צדיקים אמרו, בורא עולם בעצם אומר לך, לכל אחד מאיתנו, נעשה אדם. אני רוצה אותך שותף בבריאה. אני אתן לך את הכלים, אבל תהיה חלק מזה. איך? תעשה את המצוות. תעשה אותם עם הבנה, עם חיבור, ואז נעשה אדם. אתה תהפוך להיות אדם שלם, אתה תהיה שותף שלי בבריאה. נעשה ביחד, אותך, כמו שאני רוצה בשבילך, שיהיה לך טוב, שתהיה מושלם. הרב, זה הדבר. מהמם, מהמם, מהמם. אגב, במצוות, קודם כל אנחנו אנשים שמרגישים של סיבה ותוצאה, נכון? כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך. עשר תעשר. למען תתעשר. בשביל שתתעשר. זאת אומרת, יש סיבה תוצאה. הקדוש ברוך הוא יודע מה מערכת ההפעלה שלנו. כן. אם לא, אז הוא היה אומר לנו, כבד את אביך ואת אמך כי אמרתי. נכון. לא, אני מבין שיש פה סיבה, אני מבין פה שיש פה מה שנקרא פינג פונג. יש סיבה, יש תוצאה. עכשיו, המצוות, בכל מצווה, יש דבר שנקרא רשימו, רושם. אני מניח תפילין, טוב לי. למה? כי יש תרשימו של המצווה. אני מושך דעת. נכון, התפילין של ראש בכלל זה בחינה של דעת. כן. אני עכשיו נותן צדקה, אני מרגיש טוב עם עצמי. בכל מצווה ומצווה שאנחנו עושים, לכן יש בפרקי אבות, נכון? הווה מחשב הפסד מצווה כנגד שכרה. כנגד שכרה. והווה מחשב שכר עבירה כנגד הפסדה. אז פה אני רוצה לגעת בנקודה של אנשים שהם כן עושים מצוות, אבל הגישה היא יכולה לחבות מישהו אחר, ואם זה מצווה שבא על חשבון קירור מישהו אחר, אותו דבר גם נגיד אני לוקח את זה לכיוון שלי, שאני לא יצחיק על חשבון מישהו אחר, מה שכבר קרה לי בעבר בבית ספר ומאוד הצטערתי עליו, אז לקחתי את זה מאוד מאוד לחיים שלי. נגיד אני אומר לרב סיטואציה, יש עכשיו בית כנסת, יש ילד עכשיו רוצה לקרוא שיר השירים, ככה נחה עליו הרוח, הצליח לשבר את כל המניות והפחד במה, התכונן על שיר השירים, ג' נאמר, על משכבי בלילות. ככה מגיע הרגע של הג' ויש איזה מישהו בבית כנסת, הוא כבר זה העדה שלו, הוא וואי. שנים קורה. פלשו לו לטריטוריה. פלשו לו לטריטוריה. ילד חמוד, בן 12, רוצה לקרוא. בא כולו כזה ברעידות שלו, על משכבי בלילות. פתאום הוא, מה אתה נכנס? מה פה משהו? וואי, מה הוא עשה באותו רגע? חיסל אותו. סבבה, מצווה, הוא קורא שיר השירים. מצווה, מה? שיר השירים קודש קודשים. אתה רואה חבצל את השרון. אבל למה על חשבון מישהו? מה עשית פה? עכשיו לך תדע, אולי אותו נער, אותו ילד, ובא לי מישהו בבית כנסת. מתוק, בן אדם מהמם. היום הוא בן 70 פלוס. אמר לי, תדע לך שאני מאוד אוהב שאתה קורא. אבל אני מתרגש, אני אומר את זה. כי כשאני הייתי קטן, אז כשהייתי בא לקרוא, וכל פעם שהייתי עושה טעות או משהו כזה, אז היו יוצאים עליי ומהירים לי. והיום הוא יודע מזמור אחד, והוא שמח בו מאוד. זה יופי. אבל רק אחד הוא יודע. הוא אמר, אם לא היו מתייחסים אליי ככה כשהייתי קטן, אז היום הייתי יודע הרבה יותר. מדהים. וזה מאוד... חיבקתי אותו על המילים האלה, תדע לך. מרגש, מרגש. אתה יודע, מה שאתה אומר עכשיו בעצם, זה נקודה כל כך חשובה, כי שים לב שהמצוות שלנו, בורא עולם חילק אותם. מצוות בין אדם למקום, מצוות בין אדם לחברו. אחד לא אמור לחבות את השני. בלוחות הברית יש לנו לוח אחד, מצוות בין אדם למקום, מול לוח של מצוות בין אדם לחברו. אם זה לא מסורכן ביחד, הפסדת. ספר עמידות רבי נחמן, הקדוש ברוך הוא מעדיף מצוות למקום שקשורות עם הבריות, שיש בהם גם בן אדם לחברו, משאר שם מצווה שהיא רק למקום. ולמה? מבעיל. ולמה זה ככה? כי דווקא עם אנשים יש לנו יותר ניסיונות. ושם בורא עולם מצווה אותנו, כי זה שוב פעם להביא להשלמות שלנו. שם בורא עולם אומר נראה אותך. אפשר להיות צדיק מאוד גדול מול בורא עולם, ואז להיות אדם הגרוע ביותר מול אחרים.
זה פשע. זה לא רצון הבורא. רצון בורא עולם זה בוא נראה אותך איתי בקשר טוב, אחרי שאתה יודע גם להיות טוב עם אחרים. זה נקרא להיות טוב באמת. שאתה יודע להגיע למצב האופטימלי מול בני האדם ומול הבורא. אתה יודע להכיר טובה למי שברא אותך, ואתה יודע להכיר טובה גם לבריאות אחרות, שגם הן חולקות איתך את העולם. לכן בעצם התורה ומצוות, המטרה שלהם להביא אותי לשלמות. ודווקא על ידי זה שאני טוב לבריאות, אז בעצם אני יכול להיות באמת בסופו של דבר טוב לבורא עולם. כי חז"ל אמרו לנו, מי שלא מכיר טובה לחברו, סופו לכפור בטובתו של הבורא של עצמו. מקום. של מקום. אם אני לא יכול לראות את הטוב שמגיע לי מאחרים, אז אתה מנסה להיות צדיק גדול, אתה בסוף, חס שלום, לא אתה, אבל בן אדם מגיע לא להכיר טובה לבורא. אז העניין הזה של אני בן אדם טוב או לא בן אדם טוב, זה שוב פעם, זה גם נתון לפרשנות של כל אחד. אם אני שואל אותך עכשיו, תגיד, גשם זה טוב או רע? גשם, שתת בצורת. גדול יום הגשמים מתחיית המתים. גשם זה נפלא. אני, יש לי הקדמות. אתה מבין? אני לא בא עכשיו רעיונית. היה לי התמודדויות עם גשם, ולאו דווקא אני גם נולדתי בשבט, שזה חודש. יפה. זה נחשב קור, זה נחשב עונה של קור. אז אתה אוהב, אתה אוהב את הגשם. אז אני לא אהבתי את הגשם. תמיד אמרתי למה נולדתי בזמן של גשם, אבל למדתי על פי הגמרות, ואחרי שהבנתי... כמה זה דבר חשוב. אז גשם זה טוב. תגיד לי, בן אדם שעכשיו יוצא מהבית, בלי מטריה ומתחיל לרדת עליו גשם, מה הוא יגיד לך? זה טוב או לא טוב? איזה בסה. איזה בסה. זה הכי לא טוב בעולם. אז גשם זה טוב או לא טוב? תלוי במתבונן. זאת הבעיה בהגדרה של טוב. זו שאלה פילוסופית. מה טוב בעולם? אז כל מיני דתות, כל אחד מנסה להגדיר לך מה טוב, כל מיני פילוסופיות, אידיאולוגיות. אבל עם ישראל קיבל בעצם ספר הוראות יצרן מהיצרן, שמגדיר לנו מה טוב ומה לא טוב. מהטוב, הטוב שמך, ולכן היה להודות. השם שלך זה טוב. אתה יכול להגיד לאמא קניבלית, שזה ממש לא טוב עכשיו לקצץ איזה תייר שנכנס להם לטריטוריה ולבשל אותו לבנה הרעב? לא, זה שוק תרפי הרע. אבל נראה אותך מתמודד מול האמא הזאת. מסוכן. לא, לדעתי תגיד מה זאת אומרת. הייתי אוכל אותה, מה שנקרא. תרתי משמע. האמא זאת אומרת לך, אני דואגת לילד שלי, אתה תגיד לי שזה לא טוב? אז אולי צודקת. זה תלוי בבורא עולם. הוא מגדיר לנו את הגדר של טוב או לא טוב. אז שוב פעם, בן אדם יכול להיות בן אדם מקסים. השאלה אם הוא מסונכרן עם התכלית של לשמה הוא נברא. זכותו גם לא להיות, זה בסדר, בעולם נתנו בחירה. אבל אנחנו שמנסים כן להבין למה אנחנו שומעים תורה ומצוות, אנחנו רוצים לבחור בתכלית שלנו. וזה לא נותן לי שום זכות להתנשא על מישהו אחר. זה חלק מלא לעבור על בן אדם לחברו. הרב אמר עכשיו בחירה. והברירה הטבעית של האדם אחרי כל מה שעברנו עם הארבע מלכויות גם שהיו עלינו והגלויות ומלא מלא דעת חיצונה נכנסה אלינו, אז הברירה הטבעית של האדם זה כביכול לא לקיים את המצוות, זה ללכת על פי הטבע. ובמה האדם דומה לקדוש ברוך הוא לעומת כל היצורים? יש לו בחירה. הבחירה של האדם היא הדימוי שלו לקדוש ברוך הוא. היא הדמיון. למה האדם מלשון אדמה? אדמה לאלוקה. ועל ידי זה שאנחנו נבחר לעשות מצווה קטן, קטן, דבר איתך, הכי קטן שיש. הכי קטן שיש. ברגע שאתה בוחר, אתה נדמה לקדוש ברוך הוא, ואתה יותר גדול מהמלאכים, ואתה יותר גדול מהשרים של הים, והשרים של השמיים, וכל השטויות שמראים במיתולוגיות, אתה הופך להיות דומה לקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. על ידי זה שאתה בוחר בטוב. מי זה הטוב? קדוש ברוך הוא. יפה. הטוב, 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 כי לא חלו רחמך והמרחב, כי לא תמו חסדך, כי מעולם. ראית, עשיתי הרב גל את... אתה תמיד מפתיע אותי. דרך אגב, שתדע, שוב פעם, חשוב מאוד, עכשיו עשית לנו שמח. זה גם מצווה. מצווה זה החיים עצמם. זה הצוותא הזאת. זה החיבור. חזק. צוותא עם בני אדם, חזק. צוותא עם הבורא. להיות בחיבור. לכן כל מצווה זה שביל להתחברות. גם עם אחרים, גם עם הבורא, ובעצם עם עצמנו. לכן זה אלה מתנות. אלה מתנות, ופשוט הרבה פעמים אנשים לא מבינים מה זה מצוות, וחושבים שזה כל מיני כללים כאלה שמגבילים אותך ומצמצמים אותך, והפוך. זה אותם מנועים ואותו דלק
שמחבר גם את המימד הרוחני שלך למימד הגשמי ועוזר לך למצות את הפוטנציאל שלך בתור בריאה הרבה יותר מפותחת ממה שחשבת שאתה. כי כמו שאמרת, אדם מלשון אדמה לעליון. אני יכול להתקרב ולהיות דומה לבורא, אבל אני גם יכול להיות בחינת אדם זה אדמה. להיות הכי נמוך שיש. לכן הבחירה היא בין אדמה לבין להידמות לבורא. המצוות נותנות לי כרטיסי כניסה להתעלות רוחנית. לזיכוך רוחני, להשיל מעליי את השלילי ולהוסיף על עצמי אור ובעצם חיבור, וזה פשוט כיף. וליצוק תוכן גם לחומר. ודאי. לקדש את החומר. כפשוטו. זה המצווה. עכשיו אני עושה פעולות מסוימות ביום יום שלי, אני אוכל, אני שותה, אני מתקלח, אני יוצק תוכן לתוך הפעולות הבסיסיות האלה. וזה מה שמדהים. יפה מאוד. זה מה שמדהים. לא להשתנות, אתה לא צריך להשתנות. אתה פשוט צריך ליצוק תוכן לתוך היום יום. פתאום יש לה כל משמעות. לכל פעולה הכי קטנה יש משמעות. וואו, להנחה, יש לזה משמעות. תורות ענקיות. וכמה אנחנו אוהבים הנחות, אנחנו ישראלים. נכון. השתבח הבורא. תודה רבה לך, כבוד הרב. בשמחה, בשמחה. תזכה למצוות. אתה יודע מה עשו שירות בדבר? תראה. איי, איי, איי. מסוכן. דאג' דה בולט. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. אחת המצוות הכי גדולות, זה פשוט להיות בשמחה. יש את המעשה במסכת תענית, דף כ"ב עמוד א', שמראה את גודל הייחודיות והכוח שיש בשמחה, כמה שהיא נותנת חיים. מה שנקרא, השמחה תחיה את בעליה. השתבח הבורא. אז יהי רצון ונתחזק במצווה שמובילה לכל המצוות, שזאת השמחה, ולזכור שבכל מצווה ומצווה שאנחנו עושים, יש דבר שנקרא רשימו, שנותן לנו מצב רוח טוב. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא חותם על צ'קים בלי כיסוי. מה שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, זה מורגש באותו רגע. ולכן, אתם כבר תבינו לבד שבחרתם נכון. לכן, אף אחד לא יוכל לשבור לכם את האמת הזאת. לעשות מצוות, להרגיש תרשימו הזה, את החיבור לקדוש ברוך הוא, אין דבר יותר מתוק מזה. יהי רצון, ונזכה.